דוד ביטן, בעד איתמר בן גביר, בעד ניר ברקת, בעד יואב גלנט, נגד משה גפני, אבי דיכטר, בעד ניסים בטורי, בעד אלמוג כהן, יריב לוין, בעד אבי מעוז, בעד צבי ידידיה סוכות, בעד לימור סון הר מלך, בעד אורית מלכה סטרוק, בעד יצחק פינדרוס, בעד שלמה קרעי, שמחה רוטמן, בנימין נתניהו, בעד. בקשת הממשלה להחיל דין רציפות על הצעת חוק שירות לאומי אזרחי התקבלה.